נתחיל. טוב. איך אני מגלה? איך אתה? איך? כן. טוב. אני יש לי תחושה שבסופו של דבר, כאילו, אני בכלל לא קיים. כאילו, מה הכוונה שלי? שהכל זה תופעה. זאת אומרת, שכואב, למי כואב? כן, זה איזשהו מערכת. לא, עכשיו אתה נותן לנו את התיאוריה. אז אני אשאל אותך שאלה פשוטה. איך אני מגיע לזה שאני לא קיים? מה זה ייתן לך? מה? בוא ניתן משהו אחר. יש פה אחד. תקשיב. אתה צריך, אם אתה רוצה, לצאת מההקדמה של קיים לא קיים. שזה לא ישנה לך אם אתה קיים או לא קיים. אוקיי? תבין, אתה מנסה איך אני מגיע ללא קיים. זאת השאלה. כן. אני אומר, אתה צריך בעיניי להגיע לנקודה שאתה לא מבדיל בין קיים ללא קיים. עכשיו, איך תגיע למקום שאתה לא מבדיל בין קיים ללא קיים, ואז יחסוך לך, אני קיים, לא קיים, מה אכפת לך? בסדר? כבר לא תהיה לך את השאלה אפילו אם אתה קיים או לא קיים, כבר לא זה. ואיך אתה מגיע לזה? על ידי שאתה בודק מה זה נקרא קיים. או מה זה נקרא לא קיים. מה שתרצה. אתה לוקח את אחד מהצדדים, יש לך שני הפכים. אתה לוקח אחד מהצדדים ובודק אותו עד הסוף להביא. אתה אומר, אני רוצה להיות 100% מבין מה זה קיים. דוגמה. יש לך טוב ורע. אתה לוקח, רגע, שנייה. אתה לוקח את הטוב או את הרע. מה שאמרת, אתה אומר, אני רוצה לבדוק עד הסוף מה זה טוב. עד הסוף מה זה רע. רגע, שנייה. אם אתה תבדוק עד הסוף טוב או רע, אתה תגיע לאותו נקודה, לא תבדיל בין טוב לרע. אותו דבר על קיום. אל תחפש איך אני נהיה לא קיים. תחפש, אני רוצה להבין מה זה אני קיים. לא רוצה לא להיות קיים, רוצה להבין מה זה קיים. אני קיים, מה זה אני קיים. רוצה להבין. אני לא רוצה להבין שאני לא קיים, לא רוצה לזה. רוצה, אני קיים, הגיוני לי, הגיוני. עכשיו בוא נבין מה זה אומר. תבין, רק להבין את זה, אם תגיע לקצה האחרון, לא תבדיל בין קיים ללא קיים. ואז נגמר לך שאלות. מה הבנת? מה שהבנתי, מה שאתה אומר, אוקיי. אל תחפש לא להיות קיים. תחפש להיות קיים. לא, לא אמרתי את זה. לא, כאילו, שאם אתה מסתכל על מה כן קיים, אבל אני מפרט לך שאני כאילו עצמן מאוד. אני ישר, אתה אומר לי, זה שולחן, מה המהות של השולחן? רגע, מה הבנת לפני הסיפור? תחזור עוד פעם, אז נסביר עוד פעם. יש לך שני הפכים, יש לו שני הפכים. קיים, לא קיים. יש, אין. משהו, היפוך. רוצה, לא רוצה. טוב, לא טוב. מה שני הפכים, לא משנה מה. עכשיו, אתה חושב שאתה צריך להגיע לצד השני. אתה אומר, אני רוצה להיות בלא קיים. אני רוצה לא לרצות. אני רוצה, לא משנה, אתה בעיקרון. אני רוצה לאהוב את זה. ההיפוך. אני אומר, אל תלך להיפוך. תצמד לכרגע. מה כרגע אתה מרגיש? אתה קיים? קיים. מקובל, תגיד, אני מרגיש שאני קיים, ולכן אני קיים. קיים ולא קיים. אני אומר, תבדוק מה הפירוש קיים. רגע, וכשתגיע לקצה של הדברים, אתה בעצם תצליח לראות אותם, מסתכל בחוץ. כי הקיים והלא קיים, ושתי צורות יש ואין, ושתי צורות של משהו אחר. מה זה קיים? כן, אם אתה תבדוק עד הסוף מה זה קיים, או תבדוק עד הסוף מה זה לא קיים, אתה בעצם תגיע לאותה נקודה, ואז לא תהיה לך שאלה. הבנת מה אני מסביר? קיים, כאילו שאתה רוצה לדעת כאילו, אני כאילו מה שאני גם רוצה לעשות. לדוגמה, במה תלוי קיומו של דבר? במה? מה זה קיים? איך מחליטים אם זה קיים או לא? זה תופעה של משהו, תופעה זה תלוי במה שאתה... לא, אתה לא תקשיב, אני אמרתי לך הרבה פעמים. אתה בראש יש לך משהו? כן, אני מבין, אפשר להסתכל על זה על זה. אתה בראש יש לך משהו? לך אני לא מבין, אני מבין. תקשיב, אתה בראש יש לך משהו שהוא מושלם. אבל גם השני מושלם. אם אתה רוצה את השלמות שלי, אתה צריך לוותר על השלמות שלך. מה זה אומר? אתה בראש, נסה להבין מה אמרתי לך. אתה עדיין רץ לי עם התופעות, אין תופעות. טוב, שכח את זה, נשכח, מחק. יש דבר נקרא קיים, יש דבר נקרא לא קיים. יש דבר נקרא יש שולחן, אין פיל. יש,
הם, עוד בסיס, לא תופעות, סיפור. תם ואתה בחוויה מבדיל בין יש לאין, נכון? כן. אתה אומר, הנה, יש לי, אין לי, יפה. עכשיו אתה צריך לבדוק מה הפירוש יש לי, מה הפירוש אין לי. מה זה אומר, כאילו, לחדד? אם נגיד אני מדמיין שיש לי, אז יש לי או אין לי? אם נגיד נראה לי שיש לי ואין לי, יכול להיות. אם אני חולם שיש לי, יש לי. אתה צריך להבין מה זה יש, מה זה אין. חדד את זה. רגע, חכה. עכשיו, אם תבין עד הסוף, הם יתאפסו אצלך ולא תהיה לך שאלה אם יש או אין. עכשיו, מה את רצית להגיד? למה להתעסק בעצם במה שאין, לא להתעסק במה שיש? אני בעדך. הוא שאל שאלה בהתחלה. הוא אמר שהוא חושב שהוא לא קיים. והוא רוצה לגלות את הלא קיים שבו. אמרתי לו, שכח את הלא קיים. למה אכפת לך אתה? גם כל אחד אני חושבת שאני מגדיר קיים באיזושהי צורה אחרת. נכון, זה מה שאני... הוא קיים בגלל שהוא ככה וככה, אני מרגישה קיימת... מסיבות אחרות. מה שאני ניסיתי לומר לו, אני ניסיתי לומר לו את מה שאת אומרת. ניסיתי לומר לו, אל תתפס לי, אני לא קיים. תתפס לי, אני קיים, ואני רוצה להבין מה זה אני קיים. לא מה זה אני לא קיים. לא אמרתי שם, כאילו, כמונה שלי, אני אומר, בשמיעה לא, מה אכפת לך מה אמרת? אני אסביר במה שאתה, אני אתה רוצה? כן. המערכת קיימת. כאילו, המערכת, איזשהו חושב, איזשהו רואה, המבנה קיים. תקשיב, תקשיב. שהמבנה הזה יוצר את התחושה של אני. תקשיב, כשאתה מסביר לי, זה מיותר. עכשיו בוא נתקדם. כשהיית בגיל 10, היית בתוך חדר, אמרו לך, אתה נמצא בחדר, אמרת כן, נכון? יפה. עכשיו, כשהיית בגיל שנה, אמרו לך, אתה בחדר, לא ידעת מה רוצים לך. אבל בוא נחזור לגיל 10. והיום שאומרים לך, אומרים לך, אתה בחדר, אתה לא יודע, אתה מכי בלבל, קיים, לא קיים. אני אומר, בוא תחזור לגיל 10. אמרו לך, אתה בחדר, אמרת, אני קיים. בוא, אתה רואה, אתה בחדר, בוא תנסה להבין מה זה אומר. אל תרוץ לי, הנה בחור החכמה. היא אומרת לך, אל תרוץ, לא קיים, זה עזר. הוא משהו אחר. זה חלק. רגע, תרצי מה אתה מסביר. מה שאני מבין, ואתה תענה, מה זה קיים? תחכה רגע. אני קודם כל בכוונון, במחשבה, צריך לסדר. מחשבה מסודרת. במקום לרוץ בלופים, אני מסביר לך. אל תנסה למצוא משהו אחר. קח את מה שאתה כבר יודע, ותנסה להבין אותו. אתה מבין? לא. אז נסביר אותך. עכשיו מישהו נותן לך, שואל אותך, תגיד לי, יש לך סוס בבית? מה אתה אומר לו? לא. יש סוס פלסטיק. יפה. אתה אומר לו, יש לי סוס פלסטיק, אין לי סוס רגיל, נכון? יש? אין. בוא ננסה להבין מה זה אומר יש, אולי אין לי. אולי מה שאני חושב שיש לי אין לי, אולי מה שאני חושב שאין לי יש לי. בוא נבין מה זה יש ואין, מה זה אומר יש, מה זה אומר אין. אם נגיד לדוגמה, מה בן אדם נגיד אומר? נגיד מה מרביצים לו. אומר, רע לי. מה זה רע לי? רע לי פירושו, אין לי רצון לזה. נכון? מה זה רע? רע זה אין. עובדים במתנה, טוב לי. מה זה טוב לי? יש לי רצון. זה תמיד משחק של יש ואין. טוב לי זה יש לי רצון, רע לי זה אין לי רצון. או הפוך. רע לי זה יש לי רצון לשנות, טוב לי זה אין לי רצון לשנות. זה תמיד משחק של יש ואין. נגיד, אני מאושר, פירושו, יש לי סבירות רצון. לא מאושר, אין לי סבירות רצון עכשיו. עכשיו, כשבן אדם אומר, אין לי בבית סוס, אבל יש לי סוס משחק. עכשיו, התפיסה של היש והאין, את אותה תפיסה הוא מלביש על כל דבר. יש לי כסף, אין לי כסף. יש לי פחד, אין לי פחד. יש לי ספק, אין לי ספק. יש לי זה, יש לי תחושה שזה רע, יש לי תחושה שזה, אין לי תחושה שזה רע. תמיד יש ואין. עכשיו, השאלה היא, זה מה פירוש יש אין? אולי כשאתה אומר, אין לי רצון, אולי אתה בכלל כן רוצה. איפה הטווח של הרוצה והלא רוצה? של יש לי בחירה, של אין לי בחירה. של יש לי קיום, של אין לי קיום. של יש לי טוב, אין לי טוב. היש, אין. אין יש. מה זה? מה זה יש, מה זה אין? תן לך דוגמה. נגיד שאתה בחדר, וחצי יד שלך בחוץ. אומרים לך איפה אתה נמצא? בחדר או בחוץ? זאת אומרת, אני גם ישנו פה, וגם חלק ממני לא נמצא פה, נמצא שם. והנה, יש ואין, הם משתנים. עכשיו, כשאתה אומר, אני קיים, אני ישנו, יש לי רצון. מה זה אומר יש לי רצון? מה זה אומר יש לי?
מה זה, יש לי כאילו רצון? ושאלה שלי יש לך שעד, הסתכלתי, לא הגעתי לכלום. לא, אני רק רוצה להפנות אותך לכיוון, מה אמורים לבדוק? אתה התחלת את הדו-שיח. אנחנו משתמשים את הדו-שיח. אתה התחלת את הדו-שיח, אני רוצה לגלות שאין. איך אני מגלה שאין? לא, כבר רוצה לגלות איך. כי מי יש? לא כל דבר. אני חושב שאין... רק תבין משהו אחד, תבין מה זה שולחן, לא אכפת לי מה. תבין מה. אם אני אבין מה זה, כי מה זה קיים, אז בואו אוטומטית אני אבין מה זה לא קיים. נכון, ואני טוען שאם תכריח את עצמך להבין מה זה קיים עד הסוף, לא תבין לא מה זה קיים ולא מה זה לא קיים. זאת אומרת, אם תלך עד הקצה האחרון של התפיסה על כל דבר, היא תתפרק לך. אם אתה תגיד, אני רוצה עד הסוף להבין אם זה טוב לחיות או לא טוב לחיות, אתה בסוף לא תבטיל בלחיות, אתה לא תדע מה זה לחיות. כל תחום, לא משנה מה. אתה לא תגיע לזה שזה טוב, אתה לא תגיע לזה שזה טוב, שזה רע. אתה לא תגיע לשום מקום. טוב ורע, אני לא שהוא צריך להתחיל בזה שזה נורא שם. עכשיו בוא נלך על הקיים. כן. השולחן הזה בו, קיים. מי אמר? בוא נתחיל מהשאלה, בוא נתחיל מהשאלה אחרת. מה זה אכפת לך? אל תזרוק אותי לשם. לא, אני אסביר לך למה, אני אסביר לך למה. אני אסביר לך למה, אני יכול בשנייה... אני אסביר לך, גם למה אני מסביר את זה. אני יכול בשנייה אחת להראות לך שנבדל בין קיים ללא קיים. יפה. אני לא רוצה בשנייה, שתי שניות. זה בשתי דקות? מסביר לך. אבל גם שאני אבין. בא עם הניסיון אישי שלי, הסברתי לך את זה כבר פעם, רק לא תפסת, למה לא תפסת? כי לא באמת רצית להבין את זה, רצית להבין דברים אחרים. תבין? תרכז, אתה בסוף צריך לעבור דרך הדלת שמבינה מה זה קיים, מה זה לא קיים. אתה צריך לעבור שם. אתה צריך לעבור שם עם בגדים מסוימים. אתה עכשיו לבוש של בגדים אחרים, ואתה אומר, תכניס אותי בדלת. עכשיו, אנחנו רוצים להכניס אותך בדלת, אבל צריך לבוש בגדים אחרים. עכשיו, מה זה הבגדים? הבגדים זה האמת. מה אני באמת רוצה? לך אחרי מה שאתה באמת רוצה, וכשמה שאתה באמת רוצה יוביל אותך לדלת, ניתן לך לעבור. רגע, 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 חכה, חכה, רגע, הבנת מה, רגע שם? הרי את התשובה נתנו כבר כל כך הרבה פעמים, הסברנו, יש את צד אחד, אין את צד אחר, שאתה מכיר, שאתה מכיר, שאתה מכיר, שאתה מכיר, שאתה מכיר, שאתה מכיר, מה זה, מה זה קיים? זה קיים? לא, לא, עכשיו, עכשיו, יש כאלה שמתלוננים על הדתיים, אומרים, מה, כמה לא מבינים? הנה, גם אני מסביר לך, מסביר לך, אתה גם נאחד, אני מסביר לך, אם אני לא מבין, לא הסברת לי. הסברת, לא יודעת. זה לא אני צריך להסביר, זה אתה צריך להבין. לא, לא, זה לא. אני קורא שאתה בוא עכשיו. אני מסביר עוד פעם, תקשיב. אתה לא, אבל אני אמרתי לך משהו קודם, ואני מנסה להבריח אותך מהקו, אבל אתה נאחז בקו. אני מסביר לך עוד פעם, מההתחלה. אתה הולך לי אל הקיים, לא קיים. בסוף התהליך, אתה צריך אחת ולתמיד להבין מה זה קיים, מה זה לא קיים. שזה הבסיס של הכל. מה זה יש? מה זה? בסוף צריך להבין את הבסיס. הבסיס יש, אין. יש, אין. בסיס. אחי, בואי, נלך עוד יותר. מה זה יש? חכה, אבל אני אומר משהו אחר. כדי להבין את זה, אתה צריך ללבוש בגדים מסוימים. אחזור על זה עוד פעם. בגדי אמת. שזה באמת ירצה לדעת את זה. אתה כאילו מנסה להבין...